יפה, תפסיר לי שמאלה למעלה בזהירות. לראות זווית גישה, לאט לאט. יופי. לאט, לאט, חצי אחורה, חצי ימינה. עצור, אתה נוגע, עצור. אתה חייב עכשיו, כל הגה שמאלה, כל הגה שמאלה, אתה שמאלה, עכשיו תנסה. תחזור חזרה, עצור, עוד תחזור אחורה טיפה. אתה עכשיו אחר שמאלה, עצור, תנסה עכשיו לקחת שמאלה. לא, לא, יוסף, את לא על האבן הזאת, יש פה אבן, אתה רואה אותה? אני יודע, אני רוצה לקחת ליפול פה, עכשיו. לא, אליי. אתה ליד האבן, קדימה, ברור. אתה לא יכול, לאט לאט, תרד לאט לאט, אתה מחליק רגע ימינה, רד אחורה לאט לאט, רד לאט, רד, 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 או אתה מחליק, אתה לא... צריך תנופה קצת, רונה. עוד טיפה, יופי, רגע טיפה אליי, טיפה, זהו, סע. בלי הרבה גז, תתחיל לאט. תן, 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 תן. הוא נוגע, ראית? סע, סע, למה אתה עצר? אתה שם את הלוק? רגע, עצור, עצור, עצור. לא פרט, שים הילוך נמוך. לא, הכי לא, אתה עובר למעלה. זה 4-4, צריך לשים אותו לא. אחת הוא לא ב-4-4. האחד שלו זה לא. אוקיי. יש לכפתור נעילה? אורקית? כפתור נעילה עובד? כן. יופי, עכשיו תיסע. רגע, תן לי רגע, רגע, אתה עולה פה על אבן. יאללה, עכשיו, לא יותר מדי, זהו, קדימה. מפה. Stop, stop, stop.